אוקיי, אז בוקר טוב, אנחנו נדבר עכשיו על נושא שנקרא מחזור משכנתה. מחזור משכנתה, הכוונה שיפור תנאי המשכנתה. אנחנו לוקחים הלוואה כדי לסגור את ההלוואה הנוכחית. למה שנרצה לעשות מחזור משכנתה? א', אם אנחנו רוצים לשנות את המבנה של המשכנתה כדי שהיא תהיה נוחה יותר. למשל, מה קורה אם היום הריביות עלו והמשכנתה יקרה לי כל חודש, ואני רוצה לנסות להוזיל את ההחזר החודשי, להוריד את ההחזר החודשי, אז אני יכול בעצם לפרוס את חיי המשכנתה ולהוריד את ההחזר החודשי. מה קורה אם להפך, הריביות ירדו ויש כרגע תנאים טובים יותר בשוק, אז אנחנו יכולים לקחת הלוואה זולה יותר ולסגור את ההלוואה היקרה שלנו, בעצם להחליף ביניהם. אוקיי. אוקיי? הוזלת המשכנתה יכולה בעצם להיות על ידי, כמו שאמרתי, הוזלת הריבית, קיצור חיי המשכנתה, שינוי של לוח סילוקין ושינוי של מסלולים שהם צמודים למדד. אלו הדרכים היחידות שאפשר להוזיל בעצם את המשכנתה שלנו. אם נראה דוגמאות, רגע אני אזיז פה את הזום. אם נראה דוגמאות, אז איך בעצם הוזלת ריבית, שזה די טריוויאלי, אבל איך הוזלת ריבית יכולה בעצם להקל לי על המשכנתה. אם אני לוקח שתי הלוואות באותו סכום, מיליון, הלוואה אדומה והלוואה כחולה, רק שאת ההלוואה הכחולה לקחתי נניח ב5% ואת ההלוואה אדומה ב4%, ניתן לראות שלמשך תקופה של 30 שנה ההצמדה או הריביות, יותר נכון, במסלול האדום יהיו 742,000 שקלים, ואילו הריביות המצטברות במשכנתה הכחולה יהיו 950,000 שקלים, קצת יותר מ-200,000 שקלים, בסך הכל 1%. אז אם יש לנו ירידה של ריביות במשק, אנחנו נרצה ללכת ולהוזיל את המשכנתה שלנו. איך קיצור חיי המשכנתה יכול לעזור לנו? אם אני לוקח את אותה הלוואה, מיליון שקלים, באותה הריבית, אבל הלוואה אחת היא ל-25 שנה, הלוואה אחת היא ל-30 שנה, גם כאן ניתן לראות שאפילו שהריבית היא זהה, סך הריביות המצטברות ב-25 שנה יהיו 770,000 שקלים, ואילו ב-30 שנה יהיו 957,000 שקלים. נכון, ההחזר החודשי יהיה טיפה יותר גבוה מן הסתם. ניתן לראות את הגרף הכחול של ה-30 שנה אל מול הגרף האדום של ה-25 שנה. ההחזר החודשי יהיה קצת יותר גבוה, אבל שטח הפנים, אם נסתכל בגרף, שטח הפנים שזה בעצם הריבית המצטברת בגרף האדום הוא קטן יותר, על כן הריבית קטנה יותר, נמוכה יותר הריבית המצטברת. זאת אומרת, איך שינוי? השטח הוא בעצם רגע, אני אסיים את הנושא, אני אתן שאלות, סבבה? איך שינוי של לוח הסילוקין לדוגמה יכול לשנות לנו ולהוזיל לנו את המשכנתה? אם אני לוקח את אותה הלוואה, אחת בשפיצר, אתה זוכר מה זה שפיצר, ואחת בקרן שווה, אז יש לנו פה גם הבדלים בריביות. גם בקרן שווה אנחנו רואים 200,000 שקלים פחות, כאשר מדובר באותה התקופה. כמובן אנחנו זוכרים שקרן שווה, ההחזר החודשי ההתחלתי שלה גבוה יותר, אז ניתן לראות למשל שאנחנו מתחילים בגרף האדום בהחזר חודשי גבוה יותר, אבל הוא יורד, ואילו בשפיצר, בהנחה ואין שינוי ריבית או שינוי מדד, ההחזר החודשי נשאר קבוע, ויש לנו הצטלבות, בדרך כלל הצטלבות היא אחרי 11 שנים. כמו כן ניתן לראות שבשפיצר ההלוואה נאכלת מהר יותר. יתרת החוב יורדת בשיפוע יותר ישר, בשיפוע יותר ליניארי, והמשכנתה נאכלת מהר יותר. איך החלפת מסלולים צמודים ללא צמודים בתקופות של אינפלציה כמובן יכול להשפיע על המשכנתה? אז אם אני לוקח גבוהה צמודה בריבית זולה יותר אל מול גבוהה לא צמודה בריבית יקרה יותר, ניתן לראות גם שלמרות שהריבית יקרה יותר בלא צמודה, בהנחת מדד של בערך 1.5%, אנחנו יכולים לראות שיש הוזלה פה משמעותית גם כן, של 400,000 שקלים לאורך 30 שנה, בריביות והצמדות. כמובן זה לא בריביות, זה יותר בהצמדות. מה קורה פה? אנחנו רואים שבהצמדה, במשכנתה הצמודה, הצפי לעליית ההחזר החודשי היא גבוהה יותר,
ואפילו שאנחנו מתחילים בהחזר חודשי התחלתי גבוה יותר של 5,300 אל מול 4,400, אנחנו רואים שכעבור 7 שנים, לפי הסימולטור, ההחזר החודשי של הצמודה אמור לעלות אל מעבר ללא צמודה. אפילו שהתחלנו בריבית יקרה יותר, כעבור 7 שנים יהיה לנו בעצם חריגה במסלול הכחול, והוא יהיה יקר יותר. גם כאן ביתרת החוב ניתן לראות שהלא צמודה, הקרן נאכלת מהר יותר, אל מול הצמודה שזה הגרף הכחול.